והזכרת את עניין התמורה. הרי אתם לא עושים את זה רק בשביל האידיאולוגיה. איך אתם מרוויחים בכל הסיפור הזה? מה שאני יכול לומר זה ממה אנחנו לא מרוויחים, אוקיי? עסק לא משלם כדי להופיע ברשימה, המיקום שלו ברשימה נקבע אך ורק לפי הדירוג שנתנו לו הלקוחות. הוא כן משלם עמלה סמלית והוגנת פר לקוח חדש שמגיע דרך האתר. כן. ומה שיפה, שבניגוד למודלים פרסומיים, ששם מי שמשלם הכי הרבה מופיע ראשון, באתר מדרג, מי שהלקוחות מדרגים אותו כמקום הראשון, הוא מופיע במקום הראשון. הוא מופיע, אבל ללא קשר לתשלום. נוחה מוכנה, תודה רבה.